שלום, אני שלומי, מהנדס אפליקציה בסיסטמטיקס. אני מתמחה בכלי מטוורקס שקשורים בעיבוד אותות, תקשורת ומכ"ם. היום אני הולך להראות לכם איך לבנות תרחיש עקיבה מרובי חיישנים בסביבת מטלאב בתוך כמה דקות וללא כל ידע בכתיבת קוד מטלאב. אדגים לכם איך לבנות סימולציה תרחיש עקיבה מ-0 בסביבת מטלאב וגם איך להוסיף גופים וחיישנים לתרחיש קיים. הסרטון הזה מיועד לכל מי שמתכנן מערכות מכ"ם ועקיבה עם ידע בכתיבת קוד וגם בלי. אבל לפני כן, למה בכלל לתכנן תרחיש עקיבה מרובי חיישנים במטלאב? אז אם אתם מפתחים אלגוריתם עקיבה במטלאב, תוכלו לעשות לו ולידציה מהירה כבר באותה סביבת פיתוח. אתם תוכלו בתוך כמה דקות לבנות לו כל תרחיש עם כמה גופים ומערכים סורקים שתרצו ולבחון בו את ביצועי האלגוריתם שלכם בעבור אותו תרחיש. תוכלו גם להשוות את הביצועים של האלגוריתם שלכם לעומת אלגוריתמי עקיבה סטנדרטיים בלי שתצטרכו לכתוב אותם בעצמכם. לבסוף אני אראה לכם גם איך להפוך את התרחיש הוויזואלי שבניתם לקוד מטלאב בצורה אוטומטית, ככה שבסוף תוכלו להמשיך ולעשות לו התאמה נוספת לפי הצרכים שלכם. אוקיי, אז בואו נתחיל. עד לא מזמן הדרך היחידה לבנות תרחיש עקיבה במטלאב הייתה על ידי כתיבת קוד, אבל היום אני רוצה להציג לכם ממשק גרפי פשוט שבאמצעותו תוכלו לבנות את אותו תרחיש בתוך כמה דקות ללא כתיבת שורת קוד אחת. בסוף התהליך הקצר הזה, התרחיש הגרפי הופך לקוד בצורה אוטומטית. מה שיאפשר את כל זה הוא אפליקציה מובנית בסביבת מטלאב שקוראים לה ה-Tracking Scenario Designer App. אתם מקבלים את האפליקציה הזאת כחלק מה-Sensor Fusion and Tracking Toolbox שבו נמצאים כל הכלים לתכנון ומידול מערכות עקיבה במטלאב. ממש בקצרה למי שלא מכיר, ה-Sensor Fusion Toolbox מכיל 3 יכולות מידול עיקריות. הראשונה היא בניית תרחישי עקיבה שניתן לייצר דיטקציות מתוכן. השנייה היא הגדרה של אלגוריתמי עקיבה שניתן להפעיל אותם על אותן דיטקציות. אפשר לשלב אלגוריתם עקיבה משלכם, או לחילופין אלגוריתם סטנדרטי מתוך ספריית אלגוריתמים מובנית שנמצאת בתוך הכלי הזה של ה-Sensor Fusion Toolbox. מכיוון שכל האלגוריתמים האלה הם white source, אתם יכולים לעשות להם התאמה לצרכים שלכם או להחליף אותם באלגוריתם שאתם כתבתם. היכולת השלישית היא ייצור דוחות עקיבה וניתוח תוצאות לאחר ההרצה של התרחיש עם האלגוריתם שבחרתם. מה שאנחנו נדבר עליו היום, האפליקציה הזאת של Tracking Scenario Designer, עוסקת כמובן ביכולת הראשונה, בניית תרחישי עקיבה. אז בואו נראה איך זה עובד. אז אני אכנס למטלאב. אני עובד במטלאב בגרסת 2020A, שזאת הגרסה שממנה התחיל בעצם האפליקציה הזאת. אני נמצא פה בלשונית האפליקציות, ונגלול כאן למטה עד שנראה את האפליקציות של ה-Signal Processing and Communications. האפליקציה שאנחנו מדברים עליה היא האפליקציה הזאת, Tracking Scenario Designer. נפתח אותה. אוקיי, אז ככה נראה בעצם החלון של האפליקציה. כמו שאתם רואים, זה מחולק כאן לשלוש חלקים. החלק המרכזי כאן זה בעצם הקנבס, המפה שלנו, או מבט על יותר נכון על המפה שלנו, אפשר לבחור כאן גם כמה חתכי צד. יש לנו כאן את המפה התלת מימדית, אוקיי? שתיווצרנו מהתרחיש שאנחנו נבנה, ויש לנו פה בצד שמאל את כל הפרופרטיז, כל הפרמטרים שאנחנו הולכים לקבוע ולהגדיר כדי ליצור את התרחיש שלנו באפליקציה. אז יש לנו אפשרות כאן, כמו שאתם רואים, לשמור את התרחיש לצורך המשך עבודה. יש לנו אפשרות לפתוח תרחישים קודמים, אם בנינו או מישהו אחר בנה בעזרת האפליקציה, ואנחנו רוצים עכשיו לשנות או לשכלל אותם, להוסיף גופים וכו'. ויש לנו אפשרות לייצר גם כמובן תרחישים חדשים. אז בשלב הראשון אני רוצה להגדיר כאן את הגוף הראשון שסורק, והוא בעצם מקם סטטי. אז מתוך כל האפשרויות שלנו פה אני בוחר את האפשרות של טאוור. ברגע שאני מקליק על זה הוא נותן לי כאן אפשרות למקם אותו במרחב. אז נניח שאנחנו רוצים שהמגדל שלנו יהיה פה. אוקיי? ואנחנו רוצים להגדיר שהוא יסרוק את כל האזור הזה. אז קודם כל אתם רואים שיש לי כאן by default נקבע לי פה המימדים של המגדל. אוקיי? אתם רואים אורך על רוחב של 10 על 10 וגובה של 60 מטר. יש לנו פה
עוד כמה פרמטרים. פה כרגע זה לא רלוונטי מבחינת זה המיקום שלו, כן? זאת אומרת, אפשר למקם אותו כאילו בכל נקודה שאנחנו רוצים במרחב, בקורדינטות XYZ. ויש לנו אפשרות להגדיר גם את השחם שלו, אוקיי? אם אנחנו רוצים שחם סטנדרטי פה שמוגדר ב-DBSM, או אם אנחנו רוצים לייבא איזשהו שחם מאוד מאוד ספציפי ממקום אחר, למשל אם אנחנו רוצים שהמגדל הזה יהיה בעצם איזשהו עץ או גוף אחר במרחב, אז אנחנו יכולים להגדיר לו אולי שחם אחר שמתאים לו מתוך דאטה אחר. בשלב הבא אנחנו רוצים להגדיר בעצם את הסנסור שיסרוק את המרחב. אז אומרים יש לי פה ארבע אפשרויות של סנסורים, no scanning, rotator, sector או raster. לצורך הדוגמה פה אני אבחר את sector. ברגע שאני לא מקליק עליו, הוא נותן לי פה מפה של המגדל עצמו, ואיפה אני רוצה למקם את הסנסור על גבי המגדל. אז אני אבחר פשוט באמצע שלו. תראו שמבחינת הקואורדינטות, ה-Z הוא 0, זאת אומרת שאם נסתכל כאן בחתך צד, הסנסור נמצא לא איפה שאנחנו רוצים בראש המגדל, אלא דווקא בתחתית המגדל. אז כדי למקם אותו בראש, קודם כל אני אאפס לו את הצירים, אוקיי? אני רוצה שהוא יהיה ממש באמצע המגדל. אוקיי? עכשיו שימו לב, ציר Z פונה כלפי מטה, אז לכן כדי להגדיר אותו בראש המגדל, אני צריך להגדיר אותו בקואורדינטה של מינוס 60. אוקיי, ועכשיו בעצם הסנסור שלי עלה לראש המגדל. אוקיי, עכשיו אני רוצה להגדיר שבעצם הסנסור הזה יסרוק את כל המרחב הזה. אוקיי? אז בעצם יש לי פה אפשרות להגדיר את צורת הסריקה, אוקיי? סריקה מכנית, סריקה אלקטרונית, למשל על ידי פייז דרי, וסריקה שהיא גם וגם. לצורך הדוגמה הזאת נבחר את סריקה המכנית, שאנחנו יכולים להגדיר פה את גודל המפתח, אוקיי? אז הזימוטלית מעלה אחת, ומבחינת אלווציה 10 מעלות. אוקיי, עכשיו אני רוצה להגדיר בעצם את אזור הסריקה שלו, אז אם כרגע הוא סורק לי ממינוס 45 עד 45, אני רוצה עכשיו לשנות את זה שהוא יסרוק את זה מכאן, בעצם מ-0 עד פה, שזה בעצם מינוס 90. אוקיי, אז זה מה שאני אקבע פה. מינוס 90 עד 0. אוקיי? ועכשיו בעצם, כמו שניתן לראות כאן, הוא סורק לי בעצם את האזור הזה. עכשיו, אני רוצה להגדיר, נגיד, עוד איזשהו מקם סורק שהוא דינמי, שהוא נמצא על איזשהו מטוס. אוקיי? אז אני אגדיר פה את המטוס, נבחר פה גוף של מטוס. נמקם אותו כאן. ומיד אתם רואים, יש לי פה את הגוף עצמו, by default הכל נמצא בגובה 0, אוקיי? כאילו המטוס נמצא על הקרקע עכשיו. זה בעצם הממדים של המטוס, וזה המיקום שלו במרחב. המיקום שלו, נשנה לו את הגובה למשל ל-100 מטר. אוקיי? אז אנחנו רואים שזה עלה כאן. ואני יכול לבחור לו גם את הכיווניות שלו, את האוריינטציה במרחב, כן? את הרול, פיץ' והיור שלו. פה, או שאני יכול להשאיר את זה ואחר כך לשנות את זה כמו שאני אעשה עכשיו בהתאם לכיוון התנועה שלו. אוקיי, אז איך אני, כמו שאני הגדרתי למגדל את המקם, אני רוצה להגדיר גם לו סנסור מקמי, אני אקח מקמי שהוא לא סורק, אוקיי, ומקם אותו באותו צורה, בעצם על גבי המטוס. אני יכול להגדיל אולי את המפתח הזימוטלי שיחסה קצת יותר, נגיד 2 מעלות. אוקיי? ואני רוצה עכשיו להגדיר לו את כיוון התנועה שלו. אז בעצם אני אצביע על אלחץ עליו שוב, ופה אני אבחר את לשנית הטראג'קטורי, אפשרות להוסיף פה waypoints. אני לוחץ על ה-waypoints, אתם רואים, ואני נמצא כאן, אז אני בעצם, רק עם העכבר, אני קובע מה יהיה כיוון התנועה שלו. אוקיי? אז כל פעם שאני לוחץ, הוא נותן כאן איזשהו בעצם קורדינטה מסוימת עם טיימסטמפ. אוקיי, ואני יכול להגדיר לו איזה מסלול שאני רוצה. אוקיי. אם בשביל לסיים את המצב הזה, אני אתן דאבל קליק. אוקיי. אז עכשיו בעצם יש לי את המטוס הזה, שהוא טס כאן בגובה אחיד.
אוקיי, אתם רואים הגובה שלו משתנה, יש לי אפשרות לראות את המסלול שלו כאן על ידי טבלאות. אז אני מלחץ פה על trajectory table, הוא בעצם נותן לי את כל הקואורדינטות האלה שאני עכשיו סימנתי כטבלה. יש לי אפשרות בעצם ככה גם להכניס קואורדינטות וצורת תנועה מאיזשהו מקור חיצוני, מאיזושהי טבלה חיצונית. אותו דבר לגבי הגובה שלו, אני יכול לשנות את הגובה כאן, או שאני יכול לעשות כאן מפה של time altitude, ואז לשנות כאן את הגובה כפונקציה של הזמן. כי אז רואים כאן הגובה נשאר על 100 מטר, אני יכול קצת לשחק איתו קצת, אולי הוא עולה קצת, אולי יורה קצת, אוקיי? בסדר. עכשיו אני רוצה להגדיר עוד כמה גופים שאני רוצה לעקוב אחריהם, למשל בסנריו הזה. אז אותו דבר כמו שהגדרתי את הגוף הסורק הזה, את המטוס הסורק, אני אגדיר פה, אני יכול להגדיר כאן רכב אולי שנוסע וגם סורק, אני יכול להגדיר כאן עוד כמה מטוסים. התבלבלתי, אני אזרוק אותו. אוקיי, ואני אגדיר כאן, שוב נגיד גוף אחד, מטוס אחד, שוב מבחינת הכיוון תנועה שלו, ניתן לו גובה של נגיד 80, גובה התחלתי, סליחה, עשיתי את הגובה שלו, את הגודל של המטוס עצמו ולא את הגובה, אוקיי, ועכשיו אני רוצה לקבוע את הכיוון תנועה שלו ככה שהוא עובר כאן בעצם באזור הזה. אוקיי, ונגיד עוד איזשהו מטוס. לצורך העניין שחותך אותו מבחינת התנועה. אוקיי. עכשיו בעצם קיבלתי את כל הגופים ואת כל המערכים הסורקים שאני רוצה עבור התרחיש הזה. אני בעצם רוצה לבדוק שהתרחיש הזה הוא בעצם מה שאני מתכנן. אוקיי? אז יש לי אפשרות, יש לי שתי אפשרויות בעצם לבדוק, להריץ את התרחיש ולבדוק אותו בתוך האפליקציה לפני שאני מייצר ממנו קוד. אחד, זה לרוץ ריצה מלאה כולל דיטקציות. Okay, שזה טיפה יותר איטי כמובן, כי הוא מייצר ממש את הדטקציות בתוך קובץ, או ריצה ללא דטקציות, רק בשביל לראות את הצורה של התנועה של הגופים במרחב. Okay, אז אם אני לא מוחץ ככה, אני יכול לראות בעצם איך הגופים ינו בתוך המרחב. אוקיי, אתם רואים גם שהתנועה של הגופים, הרול, פיץ' והיו שלהם משתנה בהתאם לכיוון התנועה שלהם, כי השארתי את האוריינטציה שלהם אוטומטית. אוקיי? עכשיו אותו דבר, אני ארצה להריץ אותו, זה נראה טוב. עכשיו אני רוצה להריץ אותו עם הדיטקציות, כדי לראות שבאמת הדיטקציות מיוצרות על ידי המערכים הסורקים. אוקיי, אז בעצם כל פעם שיש לי איזשהו דיטקציה, אתם רואים, יש את העיגולים האלה. אוקיי, אני יכול להריץ את זה אולי שוב. בסדר, ועכשיו בעצם התרחיש שלי מוכן. ואני יכול עכשיו לייצר ממנו קוד, כדי שאני יכול להמשיך לעבוד עליו, לעשות עליו כל מיני קסטומיזציות כאלה ואחרות. אז פשוט מאוד, אקספורט. Export MATLAB קוד, ועכשיו בעצם כל הקוד שמייצר לי את התרחיש הזה כתוב לי כאן. אוקיי? הסנריו יחד עם כל הגופים, יחד עם הזמנים, יחד עם המקאמים שסורקים. אני יכול עכשיו כמובן להיכנס לקוד הזה ולשנות כל מה שאני רוצה. אם אני רוצה לשנות את הטראג'קטוריז של איזשהו גוף, אני יכול לעשות את זה מפה. אני יכול גם כמובן לשמור את הדבר הזה כפרויקט ולהמשיך לעבוד עליו מתוך האפליקציה.
יש אפשרות לעשות דברים שאין לי אפשרות באפליקציה לעשות אותם, כמו למשל, נכון לעכשיו האפליקציה תומכת רק במונוסטטיק רדאר סנסור. אוקיי? אם אני רוצה ליצור תרחיש מולטיסטטי, אז יש אובייקט של מולטיסטטיק סנסור במטלאב, אבל אני צריך לשנות אותו עכשיו פה בעצם ידנית. אוקיי, אז אני אראה לכם תכף איפה אני יכול לראות את זה. זה בעצם קיים בתוך הארגז הכלים של ה-Sensor Fusion and Tracking Toolbox, אבל אני יכול לשנות את זה ידנית מכאן. עכשיו בעצם כשאני אריץ את התרחיש, הוא ייצר לי את אותו תרחיש יחד עם כל הדיטקציות, בתוך MATLAB כבר, אני עכשיו לא בתוך האפליקציה. אז קודם הוא רוצה שאני אשמור אותו, והוא בעצם ייצר כאן את כל התרחיש יחד עם הדיטקציות. אוקיי, אז אני יש לי פה את כל את הדיטקציות, ואני יכול עכשיו בעצם לעבור לשלב הבא, שזה בעצם לקחת את האלגוריתם עקיבה שאני מעוניין בו, ולהזין לאלגוריתם הזה את הדיטקציות האלה שמוזנות מתוך התרחיש, יחד עם המיקום של הדיטקציות, של איזה גוף עשה את הדיטקציה הזאת, כן, יש לנו בעצם סריקה מכמה מערכים, והאלגוריתם הקיבה שלנו בעצם יעשה לנו סדר בכל נושא של מיפוי הגופים, יחד עם הטיימסטמפ שלהם. אז אני יכול להזין כאן, לקחת בעצם אלגוריתם משלי, או להשתמש בספריית האלגוריתמים שקיימת בתוך הכלי הזה של ה-Sensor Fusion and Tracking. אני יכול לראות את כל האלגוריתמים האלה בתוך ה-MATLAB, okay, בתוך ה-Help, לקחת Documentation, לפתוח פה בדוקומנטציה את ה-Toolbox הזה של Sensor Fusion and Tracking, Okay. ופה ב-Functions אני יכול לראות קודם כל את כל הסוגים של הסנסורים שיש לי. Okay. אז בעצם אני יכול, כמו שראיתם, להשתמש במונוסטטיק רדאר סנסור, אבל אני יכול גם להשתמש ברדאר סנסור יותר כללי של אמיטור, ולייצר לי בעצם תרחיש שהוא של מכה מולטיסטטי. ויש לי פה בעצם את כל ה-estimation filters, אז יש לי פה את ה-tracking filters, אתם רואים מכמה סוגים של כמו קלמן filter או כמו הגאוסיאן, יש לי אפשרות פה גם לבחור מקם שהוא multi-object tracker, אוקיי? למשל אחד הנפוצים הוא ה-tracker GNN, שבעצם ה-global nearest neighbor הוא אלגוריתם שטוב עבור מקרה כמו ששלנו, שיש לנו שני גופים שבעצם חוצים את הטראג'קטורי אחד של השני, ובעצם אנחנו יכולים לראות עד כמה המקם שלנו מצליח לעקוב אחרי כל אחד מהגופים האלה. כל הקוד שנמצא כאן הוא white source לגמרי, זאת אומרת אם אני עכשיו רוצה להיכנס לעשות לו קסטומיזציה או רק להבין את הפרופרטיז שלו כדי לעשות להם אדפטציה לאלגוריתם שלנו, אז יש לי אפשרות דרך MATLAB, למשל הטרקר GNN, אם אני ארשום פה open tracker GNN, אז הוא יראה לי פה בעצם את כל הקוד של האובייקט הזה של הטרקר GNN, אוקיי? עם כל הפרופרטיז שלו וכל ההסברים שלו, ואני אוכל בעצם לקחת את הפורמט הזה ופשוט לשנות את הפרופרטיז, לעשות לו בעצם קסטומיזציה לצרכים שלי. אוקיי, אז באותו מקום שהראיתי לכם את הפונקציות האלה, יש לי פה גם הרבה דוגמאות שיכולות לעזור לי בלבנות תרחיש כזה, שבו אני לוקח את הסנריו הזה שלקחתי ומזין אותו בעצם לטרקר שלי. ופה אנחנו יכולים בעצם לראות בדוגמאות האלה איך מייצרים תרחישים כאלה שבו יש לנו מעקב אחרי כמה גופים, כמו למשל מולטי אובייקט טרקינג, כמו שאתם רואים כאן. יש לי אפשרות ל... יש לי פה דוגמה, סליחה, שמראה איך אני מייצר, איך אני בעצם משתמש באלגוריתם עקיבה בשביל לייצר דיטקציות, למשל כאן, הדוגמה הזאת של לקחת דיטקציות ולהזין אותן לתוך אלגוריתם עקיבה.
ועוד. אז זהו, בעצם יש לכם את כל הדוגמאות האלה באתר, ובעצם הם אפשר להפעיל אותם כשיש לכם את ארגז הכלים הזה של ה-Sensor Fusion and Tracking Toolbox. זהו, זה מה שרציתי להראות לכם היום. תודה, להתראות.